שזה מהם, שזה פחות, ושזה יותר לאט. אני נהניתי משתיהן. בהתחלה זה היה יותר קלאסי, בשני היה יותר להקת קצב, ובשניהם אני אוהבת. ואתם, הבנים, אוהבים יותר קצב או מוזיקה קלאסית? מוזיקה קלאסית, גם קצב, אבל עכשיו קצב יותר, זה באופנה עכשיו. נכון, בדיוק. זה הקצב, בדיוק הצ'רצ'לים היו נדרים. גם השם עושה הרבה. It has paid off very well. Because we have not gone down to the young people's level, we have played them before our music, and this way we have attracted so many more people who, because of the fact they wanted to hear the rock, are going to hear one of the most important pieces of this century, which is the Rite of Spring of Stravinsky. 7 שנים למותה של לאה רבין. היא נפטרה כזכור 5 שנים אחריו, אבל תיזכר תמיד כדומיננטית והבולטת בנשות הפוליטיקאים בישראל, בוודאי ראשי הממשלות. לא כולם אהבו תמיד את הסגנון הישיר שלה, אבל היא הייתה כל הזמן אשתו, גם כתבה שני ספרים, אחד אחרי הרצח, והרבתה מאוד להופיע בכל הזדמנות, עד ימיה האחרונים. זה לא רק שהיינו יחד 47 שנה, זה היה 47 שנה של חיים מאוד אינטנסיביים, מאוד מאוד מזוהים עם מה שקרה במדינה ב-47 השנים האלה. הייתי שם בשבילו. לאה רבין הגדירה את סיפור חייה הולכת בדרכו. כך קרא לי ספרה אוטוביוגרפי. היא נולדה בקניגסברג ליד ליטא ועלתה בגיל 5. כשהייתה בת 16, הכירה את יצחק רבין. אני פניתי אליו אחרי שאני חשתי היטב היטב שכאן קורה משהו בינינו. קודם כל הוא היה יפה תואר. אחר כך ניחשתי שוב בפלמ"ח. לאה ויתרה על קריירה משלה למען הקריירה הצבאית של בעלה. הם הקימו משפחה ונולדו דליה ויובל. לאחר שהוביל כרמטכ"ל לצה"ל לניצחון במלחמת ששת הימים, יצא רבין לארצות הברית כשגריר, ואשת איש צבא הקבע הוכיחה שהיא ראויה לשמש אשת דיפלומט. זמן קצר לאחר שובם, נקרא רבין להחליף את גולדה מאיר. הוא בא הביתה, בא למטבח, מסתכל עליי בעיניים תמירות ואומר, מה תגידי? ספיר אומר שאני המועמד שלו לרשות ממשלה. הוא באמת לא יכול היה להיות יותר בהלם מזה. כאשת ראש ממשלה נרתמה בהתלהבות לפעילות ציבורית. הגיע טלפון לבית ראש הממשלה בירושלים. אנחנו היינו רוצים שאת תהיי נשיאה של האגודה לילדים אוטיסטים. אז אמרתי, מה זה? כהונת ראש הממשלה נקטעה כאשר נחשף שלאה רבין מחזיקה בחשבון דולרים בוושינגטון. אינני מוכן לכך שרק רעייתי תעמוד לדין, אם אכן תהיה זאת ההחלטה. אם תהיה זאת ההחלטה, אני אעמוד איתה. רבין חזר אל ראשות הממשלה כעבור 15 שנים, ורעייתו ניצבה לצידו בליל הניצחון.
לאה שבה אל תפקיד אשת ראש הממשלה, מנוסה מתמיד. היו דברים שהיו חשובים לי, ואז התעכבתי עליהם לעומק. כל ארוחה, כל ביקור, כל מתנה, כל דבר, הייתי מאוד מאוד מעורבת מהצד שלי, כי רציתי שזה יהיה עשוי הכי טוב. לאחר פריצת הדרך המדינית, ההכרה באש"ף, שובו של ערפאת לשטחים והקמת רשות פלסטינית, התגייסה לאה להדוף את יריביו הפוליטיים של בעלה שכינו הוא בוגד. אין ספק שבעיקרון כל הדבר הזה מאוד מקומם, שיכולים לקרוא לאיש הזה בוגד ולשים אותו שם עם הכפייה של ערפאת, זה ללא שום ספק מקומם. אפילו אני זוכרת פעם אחת שעצרנו את האוטו, צ'רלי ואני הורדנו שלטים, פשוט מאוד. איפה לאה? היו מילותיו האחרונות של רבין בתום עצרת השלום, כאשר מתנקש ירה בגבו. לאה חשה שגוננה על בעלה לבדה מול יריביו בימין. חבל שלא באתם אז, אבל באתם עכשיו, וזה גם משמח ומעודד אותי ואת הילדים שלי ואת הנכדים שלי. ניצחונו של נתניהו בבחירות, חצי שנה לאחר הרצח, עורר אצלה תגובה נזעמת. בא לי להרוס מזוודה ומהר מאוד להתחפף מכאן. לאה התגייסה בלא היסוס למען שותפו של בעלה לדרך המדינית, יאסר ערפאת. ערפאת היום הוא איש די מאוכזב. פניו היו לשלום אמיתי. הוא האמין ביצחק, יצחק האמין בו. מאז הרצח נוהגים מוקיריו של רבין להתאסף בכל יום שישי במקום הרצח. לאה המתינה להם שם. פעם בשנה מתאספים מאות אלפים בכיכר רבין, ולאה פונה עליהם מן הבמה שעליה ניצב רבין בדקות האחרונות של חייו. השנה בפעם הראשונה נעדרה. מחלת הסרטן הכריעה אותה. עניין אחר עכשיו, כנס להקת הנחל 1973. ותיקי הלהקה, אז אנחנו 34 שנים אחורה, נזכרים בימים ימימה, שנות ה-50, ונהנים לשיר שוב ביחד, וברוח העת ההיא, תמיד גנרל תורן על הבמה. כאן זה משום מה גנדי. המנון האמיתי של הנחל היה עם יונה אתרי כשהיא הסוליסטית, והיא שרה את... אבל כולם שרים... כולם שרים, בנות, בנים, אנחנו מחלקים. רבותיי, אנחנו ברצינות הכי גמורה נחלק עכשיו בנות, בנים, או אבות, אמהות, או סבים, סבתות. נחלק, אנחנו נשיר את מדודך מדוד, ואת יונתי בחגבי הסלע. יונה לאט באמצע. מדודך מדוד היפה בנשי. זה הטון, אני מכיר את זה. יפה. שלוש, ארבע. מדודך מדוד היפה בנשים. מדודך מדוד. מדודך מדוד היפה בנשים. צחווה אדום, דגול מרבבה. קולו כפעמונים, עיניי זוג יונים. Oh!
עכשיו 1983, שעה טובה עם מאיר שלו. תוכנית הבידור של יום שישי, מערכת אומן על חושי, קראו לזה אז, או מאחז עיניים. תמיד חלק מהעניין זה גם הוויכוח איך הוא עושה את זה. מדובר כאן בבחור ישראלי בשם חננאל, שעזב לאנגליה בגיל צעיר, וחוזר על כנפי חפיסות הקלפים תחת השם צ'אן קנסטה. ורפי גינת כבר אז היה סקפטי. האורח הבא שלנו העמיד במשך 20 שנה את כל אנגליה על הרגליים, הפתיע והדהים מיליוני צופים בעולם. עכשיו הוא מבקר בארץ והסכים להתארח גם אצלנו. זהו צ'אן קנסטה. בבקשה. שלום. שלום. צ'אן? כן. זה השם שלך מתמיד? זה שם שלי הרבה זמן כבר. איך קראו לך לפני צ'אן? חננאל. אז מה זה? אז כתפו את חננאל, חננאל זה שם עברי. כן. זה זה שכתפו את זה C-H-A-N. זה מובן מלועזית באנגלית, קוראים את זה צ'אן. אני חשבתי בתחל שזה שם סיני או משהו. זה באמת סיני, צ'אן זה שם סיני. אמנם זה שם שלי, צ'אן קנסטה. גם כן, הקנסטה גם כן לא שם... עברי כביכול, שם הבמה. עכשיו תגיד, איך בחור יהודי בשם חננאל מצליח לגרום לכל אנגליה התרגשות כזאת במשך 20 שנה? זה סיפור ארוך באמת. כיוון שהתחלתי ב... כמו שאומרים אצלנו, שואו ביזנס. כן. איך אומרים אצלנו פה? עסקי שעשויים. עסקי שעשויים. התחלתי הרבה זמן, אחרי מלחמת העולם השנייה. והתחלתי באמת פה בארץ. למשל? עשיתי חודשיים, אני חושב, הופעתי בארץ בתור חצי חובף, חצי מקצועי. וכך עזבתי את מה שהיה אז פלסטינה. כן. נסעתי לאנגליה, וכך לאמריקה, והייתי כל הזמן בשואו ביזנס, בטלוויזיה באמריקה, בטלוויזיה באנגליה. אני רוצה להזמין הנה גם מישהו שכולנו מכירים, זה רפי גינת מהטלוויזיה הישראלית. בבקשה. כן, בבקשה. שלום. שלום רפי. ואנחנו הבאנו את רפי כי הוא טיפוס שלא מאמין לאף אחד בעולם. רוצה להראות לכם עכשיו מספר ניסיונות, אני קורא לזה ניסיונות, ניסיונות בזריזות מוח. מה? זריזות מוח. הניסיון הראשון זה ניסיון בזיכרון. חפיסה אחת. דרך אגב, לא חשוב אם החפיסות האלה, הקלפים האלה הם מסומנים או שלי, זה לא חשוב. לא חשוב. כל עוד שהם כולם 52 קלפים לפי שאת רואה, כולם אחרים, נכון? ומה שקורה פה זה דבר פשוט מאוד. כל אחד מאיתכם, כי אנחנו רק ארבע, דרך כלל אני עושה את זה מ-15-16 איש, כל הקהל, אבל נעשה את זה בצמצום כזה פה. מהקלפים האלה, אני אבקש אותך לקחת מספר קלפים, 5-6-7 קלפים בבת אחת, כל הקפוצת קלפים מהחבילה, מהחפיצה. אני... עושה גחורה ככה, רגע, שכולם נראו, תקרא, מאיפה שאתה רוצה קבוצות קלפים, בבקשה. לא חייבים להיות חמישה ביחד. לא, שישה, לא, ביחד, קבוצה, קבוצה ממש. למה קבוצה באמת ולא אחד... חכה, תראה, רק כולם. חשדנות. עכשיו, לא חשוב, רגע, בסדר, חשדנות בסדר גמור. לקחתי יותר מדי. לא, תחזיק אותם, אל תסתכל. עכשיו, אדוני, תקרא מספר קלפים, לא חשוב כמה. כן, מספיק. ותסתכל על כל הקלפים, כמה יש לך? להגיד כמה יש לך? כן. תשעה. תסתכל על תשעה הקלפים שלך, ואני עכשיו צריך להגיד לך בדיוק מה יש לך ביד, אם אני אזכור. אני חושב שזה מספר תשע, תשע שחור, תשע פיק, או תשע עלה. תגיד כן או לא. כן. אני חושב שיש לך מלכה, מלכה כזה, מלכה קארו. זה אדום ילום, נכון? כן. חמש צלף. כן. ארבע לב. כן או לא? אס פיק או אס עלה. כן, כן. ולט זה ילד קארו, זה ילד יהלום. נכון.
רגע אחד. עוד צלב אחד או עוד שניים? עוד שניים. עוד שניים. מספר שש, שש צלב. כן. ומספר שמונה, שמונה לב. תודה לך, צ'אנקה נסטה. תודה לכם, רפי ישראל ובני. איפה צ'אנקה נסטה, דני? אני יודע, משחק פוקר. זהו, בדיוק. מה נשמע? שלום, ערב טוב לך, יקירי. מה נשמע? נו, הימים הם ימים קשים לישראל. אז. עברה הרוטציה, נגמרה בשלום, נגמרה ממשלת האחדות. מה הלאה? 88. ערב טוב לכם. מי ראוי לנסות להרכיב את הממשלה ה-23 בתולדות ישראל? זה מה שעמד על סדר היום, היום לפני 19 שנים. יצחק שמיר, ראש הממשלה היוצא, או שמעון פרס, כי תוצאות הבחירות שוב די צמודות. לשון המאזניים, המפלגות החרדיות יש להן 13 מנדטים, ועל כן יושב הערב נשיא המדינה חיים הרצוג בביתו, בירושלים, והוא מחכה לחרדים שיבואו לספר לו על מי הם ממליצים. הכל תלוי בחכמי התורה ובגדולי התורה. מה קורה בשס? חנן עזרן מדווח. המאבק הפנימי בשס הוא שיחריע הערב אם שס הולכת עם הליכוד או עם המערך. ראש הממשלה יצחק שמיר הלך הערב לביתו של הרב עובדיה יוסף כדי לדבר על ליבו בצעד דרמטי שנבע אולי מהתנודות בלכי הרוח בשס. בשיחה נכח גם הרב אריה דרי. ביסוד הדברים דרישה של שס שראש הממשלה יהיה ערב אישית לכל הבטחה הניתנת במסע ומתן. החישוב מלמד בשמעון פרס תומכים עכשיו 55 חברי כנסת, וביצחק שמיר תומכים 52. לאגודת ישראל היו 5 מנדטים בבחירות, ומה אומרת מועצת גדולי התורה על מי נפל הפור אצלם? משה נסטלבאום יצא לבדוק. הנושא המרכזי המעסיק את אגודת ישראל הוא חוק השבות. על פי המגמה המסתמנת, לא תצטרף אגודת ישראל לקואליציה עד שיתוקן החוק. אם לא יחול שינוי של הרגע האחרון, יתמכו ככל הנראה ראשי מועצת גדולי התורה בממשלה בראשותו של יצחק שמיר. היום בשעה 3 השר שרון ימציא לנו את המכתב חתום על ידי ראש הממשלה, בו הוא מבטיח את התיקון בפועל של החוק. הכל אמור להתגלות עוד הערב בבית הנשיא. רק מה? המפלגות החרדיות עשו במשך היום כל מיני תרגילי דחייה של הפגישה עם הרצוג, כדי שמעניין לא להיות הראשונים המבשרים במי בחרו. בבית הנשיא עמד אז שדר טלוויזיה יחיד, אלה הימים הטובים שבהם לא היו לנו מתחרים, דן זממה. נציגי שס שהיו ראשונים ביקשו לדחות את הפגישה והנשיא נאתר לבקשתם. אגודת ישראל הפכה להיות הסיעה הראשונה למסור את המלצתה לנשיא, ואז גם היא ביקשה דחייה, ואחריה ביקשה גם סיעת דגל התורה. וכל סיעה ביקשה דחייה בשנית כדי שלא להימצא ראשונה מוסרת את המלצתה לנשיא. חיכו, עד שלקראת 9:30 ממש לפני התחזית, הופיעו סוף סוף נציגי שס שמפלגתם זכתה ב6 מנדטים. היה בחור צעיר שעמד בראשם, הרב אריה דרי, והוא בישר נתמוך בראש הממשלה יצחק שמיר. ואז דן סממה שאל. הרב פרץ, כמדומני, אמר ששס קיבלה יותר מן המערך מאשר מן הליכוד. אם כך, מדוע הרב דרי הצטרפתם בכל זאת אל הליכוד? לא, זה מוכיח שהשיקולים הם לא שיקולים של כיסאות, הם לא שיקולים של זה. ב', אני לא, המושג של קיבלה או לא קיבלה, זה לא מקובל עליי. היה נכונות גדולה מצד המערך, עם פתיחות, גם מבחינה, מכל הבחינות. היה התלבטות, אני לא רוצה להגיד מה שיקולים שמועצת חכמים היא החליטה, ואנחנו מקבלים את ההחלטה בלב שלם. עד עצם היום הזה. וגם אגודת ישראל מיהרה להודיע כצפוי שהיא תומכת בשמיר, אז המתח פג. האם צריך להטיל עונש מוות על מעשי רצח אכזריים שעושים מחבלים? הממשלה החליטה למנות ועדת שרים, והיא תייעץ לפרקליט הצבאי הראשי בעניין. וזה מה שאמר שר המשפטים, אברהם שריר. כיום ההתייעצות נעשתה רק עם שר הביטחון בלבד. לאחר כמובן דיון עם הרמטכ"ל. סברתי שמן הראוי הוא לאפשר שוועדה בהרכב רחב יותר, שבה ישתתף שר המשפטים, המייצג את הצד המשפטי, ושר החוץ המייצג את החוץ של המדינה, כוועדה, עם מה יתייעץ הפרקליט הצבאי הראשי, באותם מקרים טרגיים שכולנו מקווים שלא יקרו, ויתייעץ איתה על מנת להחליט מה תהיה עמדת התביעה הצבאית במשפט. לא רק אצלנו התחבטו מי ינהיג את העם, גם בארצות הברית. החודש היו שם בחירות לנשיאות. הנשיא הנבחר הוא ג'ורג' בוש הרפובליקני. בוש ייכנס לתפקידו בינואר, בינתיים, מרוב שהתאמץ במערכת הבחירות והתעייף, יצא לחופשה עם ברברה והילדים.
את מה שמו ג'ורג' W.U.W. לא רואים בתמונה, אל תחפשו אותו. המקום נקרא מרינה דל ריי בפלורידה, ומחר ישוב בוש לוושינגטון עם הסרדינים שדאג, הוא עומד לשבץ כ-5,000 מתומכיו במשרות בכירות. ורק השבוע הוא צנח צניחה חופשית, הבחור, בן 84, כל הכבוד. בקרוב אצלך. דני, ממשלת האחדות שאנחנו מספר, היה רברשה, ראית, שהוא בבית הזה כבר בתרגיל המסריח, שנה וחצי הייתה עוד ממשלת אחדות עם שמיר, בלי רוטציה, סוף ידוע, ותודה לדני. דודאים, אהבנו תמיד ונואב תמיד. נראה אותם בשעה טובה 1983, מאותה תוכנית, בני וישראל במחרוזת, גשר הירקון, השלושרים והדודאים. ערב טוב. ילדה ברחוב, בשיער גורש אל תבין לבד ילדה ברחוב, זה משחק באש כל הגברים כולם יביטו בך, זה מבט הורג כל הגברים כולם יביטו בך, זה מבט הורג תקשיבי יום יום שאת עוברת כאן כל חיוך שלך אצלנו חג יש לך פה עניין פועלי בניין שאוהבים אותך עד ראש הגג מה יש לך גברת אלים מה יש לך גברת אלים מה יש לך הקשיבי ערב של שושן נצטרן על המוסתר Sami me ullele